שלום לכולם, כאן עזרי, וברוכים הבאים לפרק השני של מיינד זי. כרגע הופעתי במדבר. אני אלך ליער פה, כי אני חושב שזה קרוב לצפון. או שאני אגיע לגרימדייל. אני חושב שיש שם עיר כזאת. כן, הנה, יש, זה ספאר מטורף. שמה, זה עיירת דייגים, בעצם, ויש בה טונות תיבות. אני חושב, אולי אני אכנס לבית הקברות שמה. יופי, כבר תיבה. מתרחק מהזומבי. עכשיו, כל החלק הזה זה מפה חדשה. הם הרחיבו את המפה בהרבה. פעם היה רק יער, מדבר, וזהו, ושלג, כן. עכשיו הם הרחיבו גם. הם הרחיבו גם אזורי לבה. משהו מטורף, קיצור. עוד תיבה ריקה. אוקיי, זה הכנסייה, אני מקווה שיש שם איזה דברים, לפעמים שם שיקוי ריפוי, אני מקווה שיש, או שלקחו את הכל. יש! תפוח זהב! יש שם מישהו. אתה בתיבה, אה? בתיבה? התיבה שלי, תיבה שלי, תיבה שלי. יש שליט חפירה. אוקיי, מצוין. אני מסודר. יש לי בקבוקי מים, אני אמלא את זה. תיבה רגע נעלמה. טוב, אני אלך לבית קברות, גם שם יש שיקויי חיים. לא, גם פה אין כלום. וואו, מה זה היה? אתם לא יכולים לשמוע את זה, אבל עכשיו יש טונות ברקים. אני כמעט לא שומע את עצמי. יש בעיה במיינקראפט כי זה בתוכנת הקלטה במיקרופון שלי שאתם לא יכולים לשמוע מה הולך במשחק, אבל אם כן שומעים אז תנמיכו את המיקרופון. אתם יכולים לראות את כל הברקים, לא יודע למה זה. וואו, אתם יכולים לראות את זה? גרימדייל, שמה... far to Whitehaven. אני איך שמה? וואה, אני נהיה חרש. לא, אני רוצה... שנייה. או, יותר טוב. כי התחרשתי מהחוץ סאונד. טוב. יואו, איזה מזל, הם זומבים. עכשיו תנו תיבות. אוי, הנה, זומבים. אה, זה היה מישהו. אוקיי, אני שומע זומבים, אני שומע זומבים. יופי, זה מצוין. זה מצוין. אני אקח עוד שיקוי. Thank you.
לא, לא יאמן. או, הנה זובים. וואו, כמה. אין לי עוד חרב, שיט. יכול להיות הפרשוט, צריך לעמוד פה כמה אנשים, לא יודע. RP או רביס. מה זה הרעשים האלה? מחשיך גם, אז אני אתחבא באיזה מקום. נראה לי אדמין עושה את זה. אוי, פגע בי ברק. פגע בי ברק. אוקיי, אני זוכר שיש שם בית שאפשר לטפס ממנו. סתם טומטם. אחוז שיקוי חיים. זומבי. אני דווקא מצליח לשרוד די טוב יחסית לפעם שעברה. יופי, עכשיו אני בטוח. רק שלא יראו עליי חץ. שלום זומבים. עוד שנייה נשברת לי חרב, זה רע. רע מאוד. כן, נשברה לי חרב. אה, תאכלו את היד שלי. טוב. בואו נראה. מה שאפשר לראות בלילה פה. אה, נכון, ב-1.4, בסנאפשוט עכשיו הראו. מה? הוא יורה על חץ, ידעתי, ידעתי. יהיה לי שיהיה כאלה מניאקים. אה, תוקף אותו זומבי, מגיע לך. לא, זהו, אני נשאר פה. אהה. מה? היה לו שיקוי, נו באמת. לא, יש לי מספיק. מה? הוא ירה בי חץ, המניאק. וואי, שני חרבות. תחלום, תחלום, תחלום. אתה לא יורה עלי חץ. נראה לי נגמרו לו חצים. לא. תבוא אליי סוף. לך אליו, לך אליו זומבי. לא, הברקים פה זה משגע. ב-1.4 עכשיו הולכים להוציא שיקוי ראיית לילה. לא בדיוק, אין עדיין מתכון או כל מיני או שיקוי. ואולי ג'אב יוסיף שיקוי בלתי נראות שיעשה אותך בלתי נראה. הוא העלה תמונה כזאת, ראיתי את זה. מוסיפים גם פלישות לווילג'ים של זומבים יתקפו וילג'רים, כל וילג'ים שהם יהרגו יהפוך לזומבי וילג'ר מוזר. זה יהיה גם לילדים וילג'רים. תחלום! לא, אתה לא עולה לפה. מה אתה שותה שם? גם לי יש מים. לא, אתה לא. תחלום. אוי, שתקף אותי. אה, חרה, אני נשאר פה. לא,
שברתי לו חלק מהשריון. לא, אני בטוח פה. אם הייתי למטה, הייתי מזמן מת. רגע, כמה זמן אני מקליט? יופי. לזמן? הוא התייאש. שיהיה יום, אני אמשיך לזוז. תחלום, תחלום. יש לי אוכל, אני מסודר. חרא. הא, הוא מדמם, הוא מדמם. הא, הרגתי אותו. עכשיו אני פשוט צריך להרוג את הזומבים. וואו. יותר מכל מיני דברים. גדול, אני מסודר. טוב, אז נראה לי שאנחנו עוד קצת נגמר הזמן, אז נתראה בפרק הבא.